הליצן והילד, כתבה ריקי זקן. כל הליצנים התעוררו מזמן עם ניחוחות אוזני אמן. נמתחים הליצנים, חובשים כובע עם פעמונים, חיוך מורחים וממהרים. צועדים ליצנים למסיבת פורים. רק ליצן אחד נשאר בצד, נשאר לבד. רק ליצן אחד עם דמעה במיטתו בדד. כל הילדים התעוררו מזמן עם ניחוחות אוזני אמן. ילדים התעוררו מיד עם ריח שוקולד. נמתחים הילדים, תחפושת לובשים ומסכה על הפנים. צועדים ילדים למסיבת פורים. רק ילד אחד נשאר בצד, נשאר לבד. רק ילד אחד עם דמעה ומיטתו בדד. צייר הילד חיוך גדול על פניו וצבע באדום את קצה האף. בנוסף, כעת הוא שמח, החוצה בורח. בדרכו שומע קולות, מזהה נחירות של היצן. אך כיצד זה ייתכן? הרי ליצנים התעוררו מזמן. הציץ הילד, ראה את הליצן, ניגש אליו, נתן לו רעשן. פקח עיניו ליצן עצוב וראה ליצן שמח. דמעתו נשרה ונעלמה והרחוב המה.